שלום לכם חברים יקרים, כאן בן עד אבן חן. אני כתבתי פוסט בפייסבוק שאני לא מבין איך קוראים למקום שנקרא משכן, איך קוראים לפרלמנט הישראלי, מה שנקרא, איך קוראים לזה, משכן כנסת ישראל. קודם כל, משכן זה מקום קדוש שהשכינה שורה בו. משכן על שם ששוכנת השכינה. וכנסת ישראל זה נשמות עם ישראל. אז איך במקום שיש בו ערבים, חברי כנסת ערבים ויהודים, ולא סתם ערבים, ערבים שמזדהל עם השקר הפלסטיני, פלשטינקי הזה, נמצאים בתוך מקום אחד עם יהודים, חברי פרלמנט, וגם יש שם תמונה ענקית של יהודי, שמו הרצל, תיאודור הרצל, שהתנצר וניצר את בנו, וכתב ביומנו שלדעתו צריך לנצר את כל היהודים. It doesn't make sense. אז כותב לי חבר שאני גזען, ואני חשוך, ואני חייב להיכנס לעולם הנאור. רבותיי, ברגע שאתם שומעים עולם נאור, ואומרים לך, אתה פרימיטיב, אתה חשוך, אתה ימי ביניים. העולם הנאור, הנאור הזה שהם אומרים, במרכאות כפולות, זה שיא החושך, שיא הטומאה. טומאה שנמצאים בה המון אנשים. אין מה לעשות, צריך לדעת את האמת, להכיר באמת. שנשכה לאור, נאור, לאור האמיתי של הגאולה האמיתית והשלמה, תכף ומיד, ממש, הכי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח לעולם ועד. ואני אוהב אותך, חברי היקר, שתזכה לגלות את האור שבתורה.